לפני שהפכתי לטבעונית, גם אני חשבתי שטופו זה מחק מגעיל ומוצר מיותר באופן כללי. וגם הכיף שהגורל הפגיש בינינו, כי היום טופו באחד הדברים שאני הכי אוהבת, תמיד במקרר שלי יש איזה קובייה, ואם אני רוצה ארוחת צהריים או ערב זריזה, אז אני מקפיצה לי אותו. זה מה שאני אכין היום, טופו מופץ עם ירקות צבעוניים, ואני אגיש את זה על אורז שנשאר לי מהארוחה של אתמול, זה מאוד מאוד חשוב לא לזרוק דברים, אז אני אוציא אותו. אני אתחיל להכין את הטופו. אני משתמשת בטופו מוצק. הוא מגיע בדרך כלל באריזות וקום, והוא בא ביחד עם נוזל. מה שחשוב לפני שמתחילים לעבוד עם טופו, זה לייבש אותו טוב. אני משתמשת במגבות נייר, חותכת לי נגיד שתי חתיכות, מניחה את הקוביה על הנייר, ומכסה בעוד שניים, ומפעילה לחץ מתון. אפשר לראות בעצם כמה נוזלים יש בתוך הטופו, ואם אני אחתוך את הקוביה הזו לחתיכות ויבש עוד יותר, בכל לחיצה יצאו עוד ועוד נוזלים עודפים. טופו בעצם זה איזשהו פלט תזונתי, מוצר שהוא עתיר בחלבונים, הוא גם נטול קולסטרול והוא מאוד דיאטטי, אין בו שומן, וזה גם מוצר מאוד מאוד אקולוגי מה שנקרא, כי בעצם גידולי סויה שממנו עושים את הטופו, הם לא מצריכים הרבה מים, וגם אפשר לגדל את סויה בכל קרקע שרוצים. זה מה שהופך את גידולי הסויה למאוד מאוד אקולוגיים. טופו זה חומר גלם בעל טעם ניטרלי. כל מה שמלבישים עליו זה הטעם שהוא מקבל. יש שתי דרכים לעבוד עם טופו. אפשר או לשים אותו במשרה כלשהו ולהשאיר לכמה שעות במקרר, בשביל שהוא יספוג את הטעמים, או אפשר, כמו שאני עושה את זה עכשיו, קודם לטגן אותו טיפה בלי שום דבר, עם טיפה שמן משני הצדדים, ואחר כך להוסיף רוטב. אני חותכת את הטופו שלי לקוביות בגודל קצת יותר גדול מביס רגיל, אבל בעצם אין לזה חוקים, אפשר לעשות חתיכה בכל גודל שואבים. אני משתמשת בתרסיס שמן, מתיזה ממש שכבה דקה למחבת, בשביל למנוע מהטופו להידבק. מחכה קצת שהמחבת תתחמם, ומתחילה לסדר את החתיכות טופו בשכבה אחידה. כשהטופו מתחיל להזעיב, אני הופכת אותו לצד שני. אין שום מטרה ממש להשכים אותו. כל הפואנטה של התהליך שאני עושה כרגע זה בשביל שהנוזלים שעלולים עדיין להישאר בתוך הטופו יתעדו לחלוטין. אני מכינה רוטב בסגנון אסיאתי, אני מתחילה מכף שמן, מוסיפה חצי כפית שמן סומסום, יש לו ריח משגע והוא ממש ממש מוסיף לארומה של הרוטב, אני מאוד אוהבת להשתמש בו. מוסיפה כפית ג'ינג'ר, אם אתם לא אוהבים אפשר לוותר, אבל אני ממליצה לא לוותר. ג'ינג'ר זה טעם נרכש והוא מושלם כשמתרגלים אליו, זה מאוד מאוד טעים. שתי שני שום קטושות, כף רוטב צ'ילי מתוק, בערך 3 כפות סויה. מה שטוב ברוטב הזה, אין באמת חוקים. אם אתם אוהבים מרכיב אחד יותר ממרכיב שני, אפשר לזרום ולהכין מה שטעים. רוטב סילן, הוא גם נותן אחר כך השכמה ממש ממש יפה, כי יש בו סוכרים שמתקרמלים. אני מוסיפה בערך כף של קורנפלור, להסמיך טיפה את כל האירוע, ובערך 3 כפות מים. כדי לשבור את כל הגושים של קורנפלור, אני משתמשת במטרפה. חלק מהרוטב אני ממש יוצקת על הטופו. ואת החלק השני אני שומרת בשביל הירקות. הרוטב יחד עם הטופו מצטמצם, והוא עוטף את הטופו מכל הצדדים, וגם עושה עליו מין שכבה שחומה וקרנצ'ית מאוד מאוד טעימה. אני מחכה שזה ישחיל מצד אחד, ואחר כך אני פשוט אעביר לצד שני. וברגע שהטופו משכים יפה מכל הצדדים, משהו הדרמה כזאת בערך, אני אוהבת את זה ממש ממש שחום וקריספי, אני מעבירה אותו בינתיים לצלחת אחרת, ומשתמשת באותה מחבת כדי להכין את הירקות המוקפצים. אני מוסיפה עוד קצת שמן, ומוסיפה בצל קצוץ, קצת שווית ירוקה שכבר חלטתי לפני כן, פלפל גמבה בשני צבעים. אחד הדברים שאני הכי אוהבת זה כשהאוכל צבעוני. זה גם מצטלם נהדר וגם הרבה יותר כיף לאכול את זה. וכמובן איזשהו עוקץ חריף, יש לי פה גם אדום וגם ירוק, אני הולכת על שניהם. אני חושבת שהכמות הזאת מספיקה לי, פשוט מעבירה את זה למחבת עם שאר הירקות. אני אוהבת כשהירקות שלי נשארים פריחים, ויש בהם עדיין הרבה ערכים תזונתיים, לא כל הויטמינים הולכים לאיבוד.
לכן אל תקפיצו יותר מדי. הרוטב נכנס, הוא זה שייתן את כל הטעמים. בערך חצי. ירקות היו מוכנים ממש עוד דקה, ואני בינתיים מתחיל להרכיב את המנה. ניקח שתי קריות, את האורז שלי מאתמול, שיעשה עבודה נהדרת, חיממתי אותו טיפה במיקרוגל. ערבוב קטן, וסיימנו כאן עם הירקות המוקפצים, ומוסיפה, משתדלת לשים כמה שיותר צבעים, בשביל שבכל קערית יהיה לי גם מהשועית וגם מהפלפלים הצבעוניים, הבצל, אז אני גם מוסיפה טיפה מהרוטב, זה קצת מרטיב את האורז, זה יבש. וגולת הכותרת של כל המנה, זה הטופו המוקפץ, המבריק. אני מסדרת כמה קוביות, ממש בנדיבות, כי אני מתה על זה. אז לא להתקמצן על הטופו. ועל זה, טיפה סומסום. ארוחת ערב או צהריים מאוזנת, בריאה, נטולת גלוטן, ובעיקר טעימה. שלחו לנו את המתכונים והטיפים שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. סנו סושי, ספוג הפלא אקסטרה, בעל השכבה הירוקה המחזקת, עמיד לשימוש חוזר. תרסיס שמן טעם, מינימום שמן, מקסימום טעם. התחנות הגדולות של ארץ ישראל חיפה, לאהוב, לאפות, לחיות. מרק לקוסקוס. יש כל כך הרבה גרסאות. היום אני קצת מסתבכת עם אמא שלי, כי אני לא עושה את המרק המרוקאי הצהוב הקלאסי. היום דווקא אני עושה את המרק של השכנה שלי, סימה, שגם היא מרוקאית, אבל היא עושה אותו בצבע אדום. איך היא עושה אותו בצבע אדום? בואו אני אלמד אתכם. אבל הכי חשוב, שילדים מתים, מתים על המרק הזה. אז בואו ניקח בצל. את הבצל אנחנו פורסים אותו, לא לפרוסות. כמו שאנחנו חותכים לסלט כזה, אתם יודעים, גס. רק תדעו לכם שלקוסקוס יש כל כך הרבה גרסאות, אבל כל הגרסאות הן טעימות, כי אני אישית חולה, חולה על קוסקוס. אני מדליקה את הקיריים שלי, ואני לוקחת את הסיר השקוף שלי, ובכוונה עשיתי לכם סיר שקוף היום, בשביל שתראו את המרק ואת כל הירקות מבפנים הם בעבעים. זה היום מה שהולך להיות. אני שמה קצת שמן, כי אתם יודעים, מרוקאים בכלל לא אוהבים שמן, כן? ואני מתחילה עם הטיגון של הבצל, ומוסיפה למרק עוף. אם אתם רוצים לעשות את זה בגרסה הצמחונית, אתם יכולים לעשות בלי עוף, אתם יכולים לשים קציצה ליד, לימדתי אתכם אפרום, אל תשכחו. אם רוצים את זה בגרסה הבשרית, אז אני נורא אוהבת את הטעם של העוף ביחד עם הבצל שאני מתגנת אותו, והטעם של העוף נכנס לבצל. תאמינו לי, יצא טעים. אחרי דקה שכבר הלהבה שלי פה היא ממש חמה, אז אני כבר יכולה לשים כבר את העוף. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, למה בעצם אני מכניסה את העוף ואני מתגנת אותו? אז הפעולה שאני עושה, אני בעצם סוגרת את העוף. אם אני לא אסגור אותו, בזמן שאנחנו נבשל את המרק, יצאו כל מיני חלקיקים מסוימים שלא יהיה לנו נעים בפה ולא יהיה לנו כיף. אז לפני שתתביישו לשאל אותי, אני כבר עונה לכם. תראו, העוף שלי כבר התחיל להזיב, ביחד עם הבצל. אני מוסיפה דלת, אני מוסיפה חומוס, גזר כמובן. קוסקוס אצלי בבית, זה אהבה מאוד רצינית. אני מכינה יום שלישי קבוע ויום שישי. הילדות שלי מתות על קוסקוס. אם אני רוצה לפנק את הבת שלי ואת החברות של הבת שלי, אז אני מכינה להם סיר של קוסקוס עם הפרום. אני רוצה להגיד לכם, האינסטגרם שלי והסנאפצ'אט וכל זה חוגג ברמות שמתייגים אותי, הקוסקוס של אמא של יור, הקוסקוס של אמא של יור. אני מוסיפה קישואים, ואני מוסיפה עכשיו תפוח אדמה. אפשר להכין מראש את כל הירקות בצורה של קוביות, אפשר לחתוך את זה בצורה של פרוסות, מה שנוח לכם בבטן, הכל טעים. ואני קוצצת סלרי. סלרי זה חלק מאוד חשוב
מהטיבול, אל תוותרו על זה. יש כאלה שמוסיפים גם כוסברה ופטרוזיליה, אפשר. וואי, וואי, תראו, זה יופי. והסיר השקוף, אתם הולכים לראות עכשיו את הכל מבעבע. אני מוסיפה לזה מים רותחים, שהרתחתי בזמן שלא שמתם לב, כדי לקצר את התהליך. אני לוקחת שתי כפות, או כף קדושה של רסק, זה תלוי, אתם יודעים, יש כאלה שיקחו כף כזאת, יש כאלה שיקחו כף גדולה. אני שמה מרק עוף, אני שמה קורקום, בערך חצי כף, אני שמה חצי כף של פלפל לבן, לא לפחד, זה מוסיף המון טעם, ואני שמה טיפה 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 של קינמון. אני מוסיפה מים רותחים, מערבבת את זה היטב, ואנחנו מוסיפים את זה לסיר. תראו איזה יופי. הרבוב קליל, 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 קליל. לוקחת מכסה, סוגרת, מבשלת אותו שעה על השעון, ויש לכם קוסקוס מהאגדות. מילה של יונית. הנה הדרך לארח בסטייל ובלי טיפת מאמץ. משקיעים בלחם טוב, כמה ממרחים שווים. ממרח סלק הוא אחד הממרחים הכי בריאים שיש. אני שמה במעבד מזון סלק מבושל עם כמה תמרים, שמן זית שום וזה פשוט מעדן. הגשה המגשה זכוכית משדרגת מאוד את צורת ההגשה של האוכל ויוצרת אווירה כלילה. לא צריך לשמור אותם רק למנות גדולות. אפשר להגיש עליהם גם כריכים. הן נוחות מאוד, דקות, עדינות וכיף להגיש איתם. זהו, האורחים יכולים להגיע. יש לכם טיפים מושלמים לאירוח? שלחו לנו אותם ואולי תזכו בפרס, מתנת? צלחות זכוכית קלות, דקות ומעוצבות, לארוחה מושלמת. קורל מבית קורנינג. רוצים לקבל את המתכונים של מתכון מנצח למייל שלכם? היכנסו לפודי, רשמו לניוזלטר שלנו, ובכל שבוע תקבלו מתכונים ישירות אליכם. המטבח ההונגרי, המטבח השני שאני הכי אוהבת, זה המטבח האסיאתי, והפעם אני מלמדת אותך להכין את העוף בציפוי דבש וצ'ילי, כמו שמוכרים בקניון. אז קדימה, בואו נתחיל. אני מביאה קערה, עדיף אדומה, ואני מתחילה בהכנת הבלילה של העוף. חתכתי 500 גרם חזה עוף לקוביות, אתם יכולים לבקש גם מהאטליז שיעשה לכם את זה, ואני מערבבת ביחד קורנפלור, שמסמיך את הבלילה שעוטפת את העוף. אתם מכירים את זה שאתם הולכים בקניון ותמיד מציעים לכם ליד הדוכן הסיני לטעום עוף כזה עטוף ברוצב מתקתק חריף, וגם אם אתם לא רעבים, אבל אי אפשר להגיד לזה לא, אז זה בדיוק העוף הזה. הוספתי סודה, אני מוסיפה חצי כוס קמח כוסמין לבן, שהוא מתפקד ממש כמו קמח לבן, רק עם כל התוספת של הבריאות שיש לכוסמין, ויש לו גם טעם מגוזי עדין שמאוד מחמיא למנה הזאת. אני קצת טורפת, רק עד שהקמח נטמע בבלילה. אני מכניסה את העוף פנימה ונותנת לזה לעמוד 5 דקות כדי שהעוף יספוג את הציפוי. אני עוברת לכף, מזהב כמובן, ואני מערבבת עד שהבלילה עוטפת את העוף כמו שצריך מכל הצדדים. תראו את הבועות הקטנות האלה, זה מה שיעשה אותו טעים ותפוח כזה. ועכשיו אני מתחילה להכין את הרוטב, אני מתחילה בלקצוץ את השום. גם אם אתם מכינים את העוף הזה לילדים, תסמכו עליי אם יאכלו את זה עם השום, זה בסדר, הוא מקבל טעמים מתוקים מהדבש, מהצ'ילי המתוק. ועכשיו אני קוצצת קצת צ'ילי, ואני עוברת לטגן את זה בסיר המאמם שלי. מדליקה את הקיריים לעוצמה נמוכה יחסית, קצת שמן זית כמובן. ואת השום ואת הצ'ילי, והנה אני פותחת קצת את הטעמים של השום ושל הצ'ילי. אני מוסיפה דבש, זה מה שנותן את המתיקות לכל הרוטב, וכמובן לא לוותר על שום טיפה של דבש. אפשר גם מייפל אם אין לכם בבית.
לזה אני מוסיפה גם שליש כוס של רוטב צ'ילי מתוק שמאחד את כל הטעמים ביחד, וגם מוסיף קצת מתיקות וחריפות, והוא גם מסמיך את הרוטב. אתם יכולים לשים גם בכוס, אבל אפשר פשוט ישר מהבקבוק, פחות כלים. אני מערבבת את זה טיפה. זה הצבע שאנחנו רוצים, זה מה שייתן תכף את הברק לעוף. אני קצת ממליכה ומפלפלת. מיץ מחצי לימון. תראו איזה יפה, יואו! זה מה שנותן את החמיצות העדינה, זה לא באמת חמוץ, אבל זה קצת מאזן את כל המתיקות ואת החריפות ואת המליחות, ויש פה טעמים מאוד מאוד חדים. לזה אני מוסיפה גם קצת מים רותחים כדי לפתוח את הרוטב, כדי שלא יהיה סמיך מדי, וגם כדי שיהיה יותר רוטב. לרוטב אני עכשיו מוסיפה השמן סומסום, הוא זה שמוסיף טעם אגוזי עדין, וגם את הניחוח האסיאתי, לא צריך כאן הרבה, חצי כפית עושה את כל ההבדל, ואני טיפה מערבבת. שימו לב ששמתי את זה אחרון, כי אני לא רוצה שהטעמים יתנדפו בזמן שהרוטב יתבשל, ואם הייתי שם את זה בהתחלה, זה היה ממש מתנדף. אני עוברת לטגן את העוף, כדי לדעת אם השמן שלי מספיק חם לטיגון, אני מכניסה את המקל של הכף עץ, ורואה אם יש בועות קטנות מסביב, אז זה אומר שהוא בדיוק מוכן עכשיו לטיגון. בסיר פה אפשר גם לראות את זה ממש יפה, גם מהצדדים, גם מלמעלה, מכל הכיוונים, כי הוא שקוף. ואני מתחילה להעביר את העוף בזהירות. לא להפיל את זה, פשוט להניח. איזה רעש מושלם. אם נשפכת לכם קצת מהבלילה פנימה, זה בסדר גמור. אחר כך יהיו לכם נטיפים קטנים של בצק, שגם הם יחוסו ברוטב. אתם יכולים לראות מהצד כמה זה יפה. רואים את הבועות הקטנות ורואים איך העוף מתאגן. ואז אתם גם יכולים לדעת מתי זה מוכן. אני טיפה מערבבת רק כדי לשחרר את העוף מהתחתית, ואיך אני יודעת שזה מוכן? פשוט כשזה עולה למעלה, וגם לפי הצבע. אני מרימה אחד, אתם רואים שכבר יש לו צבע יפה, בעיקרון זה כבר מוכן. ראיתם, לקח ממש שתי דקות עד שזה היה מוכן. אני הולכת להביא צלחת כדי להעביר את הנתחי עוף ישר אליה, ואני כמובן שמה נייר סופג כדי לספוג עוטפי שמן. ואני מעבירה את העוף ישר לצלחת. אתם רואים, זה הצבע שצריך להיות כאן. זהוב, אבל לא מדי. עכשיו כשסיימתי עם הטיגון, אני מעבירה את העוף לתוך הרוטב. הוא קצת הסמיך. השום כבר שחרר את הטעמים וגם הצ'ילי. ואני פשוט מוסיפה את העוף פנימה. אפשר פשוט לשפוך הכל פנימה. ואני מערבבת. אני רוצה שהעוף ובעיקר הציפוי יספגו את כל הרוטב. זה השלב שזה נהיה רך קצת. ומלא בטעמים מתוקים וחריפים קצת. עכשיו אפשר להשאיר את זה בתוך הסיר במשך שתי דקות כדי שיספוג לגמרי את כל הטעמים, ולמקרה שהעוף לא היה מוכן לגמרי, עכשיו הוא כבר יהיה מוכן לגמרי. חיממתי קצת אורז שנשאר לי מאתמול, שתי דקות במיקרו, אפילו דקה וחצי, וזה ממש כמו חדש. אני מגישה את זה ליד העוף, על זה מפזרת קצת סומסום, ויש לכם מנה מושלמת שכל המשפחה תתעלף עליה, ובלי לשלם הרבה בקניון. שלחו לנו את המתכונים והטיפים שלכם, ואולי תזכו בפרס, מתנת. סנו סושי, ספוג הפלא אקסטרה, בעל השכבה הירוקה המחזקת, עמיד לשימוש חוזר. פסטה מושלמת מתחילה בפרמז'אן גרנה פדאנו. גד, תמיד מיוחד. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. ימאסה, רוטב סויה יפני מסורתי. להכין עכשיו את אחד הדברים שאני יכול לעשות שעות, טרטלטים. אז מה זה בכלל טרטלטים? זה פשוט טרטים בגרסה הקטנה. את נכון שזה קצת יותר תרחה, אבל זה מאוד מאוד נחמד לקבל טרט קטן, אישי, משהו שחושבים שפשוט חשבו והכינו במיוחד בשבילכם. אני משתמש במיקסר בשביל להכין את הבצק הפריך שלי, שממנו עושים את הטרטלט. אני לוקח חמאה קרה חתוכה לקוביות עם אבקת סוכר, 150 גרם של קמח, ובעזרת וב גיטרה, אני מערבב במיקסר עד שנוצרים לי פירורים על מהירות בינונית. ברגע שאני מסיים, אני יכול להוסיף ביצה. אני יכול להוסיף גם רק את החלבון במקרה הזה, ולהשתמש בחלבון לכל מיני דברים אחרים, לנשיקות מרנק. אז אני במקרה הזה אשתמש רק בחלבון, ואת החלבון אפשר לשמור שבוע בכיף במקרר, בתוך קופסה סגורה, ואפשר אפילו להקפיא אותו לחודש. חבל לזרוק.
אני מפעיל את המיקסר עד שאני מקבל בצק. אז נוצר לי כאן בצק. הוא נראה אמנם מעט פירורי, אבל ברגע שאני קצת מעדק אותו, אני יכול לקבל ממש בצק. אז אני אעטוף את זה בניילון נצמד. הניילון בעצם ישמור על הבצק מההתייבשות במקרר, ואז ייווצר לי איזשהו קרום. הבצק יצא מהמקרר, הוא קשה, ואני יכול להתחיל לעבוד איתו. אני לא צריך פה את כל הבצק, אז אני אחתוך ממנו איזושהי חתיכה. אז הרינגים שלי יהיו קטנים, אפשר גם להשתמש בתבניות עם תחתית. אני שהתרגיל לרינגים, אז אני משתמש בהם. אני לוקח מערוך, ואני מתחיל לרדד את הבצק. לעובי של 2-3 מילימטרים, שזה פשוט עובי דק יחסית. אני לוקח את הרינג, אני אחתוך עם סכין את השאריות, כי הרבה יותר קל לעבוד עם פחות בצק. ואני מכניס את הבצק לתוך הרינג. שלב ראשון פשוט להרים אותו לבפנים. השלב הבא יהיה בעצם להצמיד אותו לדפנות ולפינה, ממש בזווית של 90 מעלות. לוקח סכין וחותך. אם צריך טיפונת לתקן, לדקק או לעבות, אז אפשר להשתמש באצבע ולעשות את זה. וסיימנו. בעזרת סכין עושים כמה חורים. זה יעזור לעדים לצאת החוצה, אחרת הבצק קצת יתנפח. זה נכנס להקפה 10 דקות, זה יעזור לו להיות יציב. ואז הוא ייכנס לתנור. אז האפייה תהיה על 170 מעלות, בין 10-12 דקות, עד שהבצק משכים לגמרי. אז התארטים מוכנים, ועכשיו צריך להכין להם את המילוי, קרם פטיסייר. הדבר הכי טעים בעולם, והוא באמת לא מסובך להכנה, אני חושב שיצא לו שם של משהו מאוד מאוד מסובך, כבר אני אוכיח שזה לא כזה מסובך. אני לוקח את הסיר שלי, שאני משוגע עליו כי הוא שקוף, ואני יכול לראות כל מה שקורה בפנים. אני שם חצי ליטר חלב, ואני אביא את זה לרתיחה. את הרתיחה אפשר לעשות על אש גבוהה. בינתיים מה שאני אעשה, אני אקח קערה גדולה, ואני ארבב 100 גרם חלמונים, שזה בערך 5 חלמונים מביצה בגודל לארג', 100 גרם של סוכר, טורף אותם ביחד. נוסיף קורנפלור וטורף טוב טוב. ובזמן שהחלב רותח, אנחנו יכולים להוסיף לו וניל. יש לי כאן מחית וניל, שהיא מאוד מאוד צמיחה ועשירה, וגם מכילה את הגרגירים, שזה מוסיף המון טעם. נערבב את זה טוב טוב, וניתן לחלב להגיע לרתיחה. החלב הגיע לרתיחה, אני אמזוג אותו לתוך התערובת של הביצים. טורף טוב טוב. למי שרואה את זה עכשיו ושואל את עצמו למה לא עשיתי השוואת טמפרטורות, התשובה היא שלא צריך. אתם כבר תראו, אין גושים. מחזירים בחזרה לתוך הסיר, טורפים טוב, ומחזירים לאש, הפעם על אש נמוכה. והמטרה שלי פה היא להגיע להסמכה של הקרם. יש לנו פה קורנפלור, וכשהוא יגיע לרתיחה יחד עם התערובת, הוא פשוט יסמיך. זה מאוד דומה למלבי לצורך העניין. אני אוכל גם לראות את זה פה מהצדדים, כי הסיר שקוף. זה תהליך שלוקח בערך 2-3 דקות. זה תלוי כמובן בעוצמה שבו אתם מבשלים, אבל אל תתפתו לעבוד על אש גבוהה, אחרת עלולים להיווצר לכם גושים בקרם, ואף אחד לא רוצה גושים בקרם שלו. זה מתחיל להסמיך. זה השלב להתחיל לטרוף חזק יותר. אז הקרם מוכן, אני אשים אותו בצד, ארים את הקרם במטרפה, ואני אראה שיש לי איזשהו מקור שנוצר מהקרם, וזה בעצם בא להעיד על זה שהקרם מוכן. השלב הבא יהיה לקחת קערה, למזוג לתוך הקערה את הקרם. אני אקח ניילון נצמד, וזה שלב מאוד מאוד חשוב. אני אשים אותו על הקרם, זאת אומרת שהוא נוגע בקרם עצמו, ואם לא תעשו את זה, ייווצר לכם קרום, והקרום הזה אחר כך ייצור גושים בקרם. אז הנה הקרם המוכן. אחרי בערך שעתיים הקרם יתקרר. ניקח פלטה, ואני פשוט אתחיל לשים את הקרם בתוך הטרטלטים, ממש אמרח אותם לבפנים. אפשר גם לזלף אם רוצים, אבל נראה לי שיותר נוח לעשות את זה ככה. ממש ליישר את הקרם. יש לי כאן כל מיני פירות לקישוט, טוטים, יש לי כאן אוכמניות. בואו נתחיל לסדר את זה. זה בדיוק המקום הכי הכי כיף נראה לי בקונדיטוריה. יוצרים איזשהו בסיס, פשוט מקשטים אותו איך שאוהבים. זה גם נותן ייחוד לכל דבר, ובכלל, ככל שאתם משקיעים יותר, גם מי שמקבל את זה מתרשם יותר. אבא שלי מאוד אוהב את הקפה שאני עושה לו. קפוצ'ינו חלש, אבל רותח.
כל קפה לוקח למקום אחר בעולם. אם זה קפה באולם של הפילרמונית של המבורג, או קפה שרוף ופינג'ן בחופי הים בתל אביב. את הקפה שלי אני אוהב עם משהו מתוק בצד. בדיוק חזרתי מברלין, ובקפה האהוב עליי, קפה בריק, מגישים את הקפה עם טרייפל קפה וריבת חלב, פשוט מושלם. איך אתם אוהבים את הקפה שלכם? ספרו לנו ואולי תזכו בפרס. מתנת. מוט בלנדר בראון, סדרה 9, עם להב עולה ויורד, לריסוק מזון קשה במיוחד. בראון. פודי, בית של מתכונים.